אז החלטתם ללכת ללמוד משהו שמעניין אתכם? כבר החלטתם מה ללמוד? בואו נצא ונגלה ביחד מה ואיפה ללמוד. הנדסת מכונות תוביל אותך אל הקדמה, או להתמחות במקצוע מוביל ולהשתלב בתעשייה המובילה והמאתגרת. עורך דין, המקצוע המכובד שמהווה גאווה לכל אימא, מאתגר, מעניין ומבוקש. זה הזמן ללמוד משפטים. מדוע נראה לך שאתה מתאים דווקא למקצוע הזה? האם האישיות שלך חזקה מספיק להתמודדות? מדוע פנית דווקא אלינו? מדובר בלימודים מאוד תובעיים! להכין את דור העתיד ולהוות דוגמה אישית לאנשי המחר. החינוך הוא הדרך, האדם, המטרה. בואו ללמוד מקצוע עם ערך בחינוך והוראה. אתה מתעניין בלימודי חינוך? כן. מה כן? חינוך. כן. המורה! רוצים להבין בעסקים? נסו מנהל עסקים. המקום שיוביל אותך למקום הבכיר וה... צריך ללכת רחוק. כל המידע זמין ונגיש באתר הלימודים הגדול בישראל. כל האוניברסיטאות, כל המכללות, כל לימודי התעודה באתר נרשמים. היכנסו עכשיו והתחילו ללמוד.